אהלה, כיפת נתיבים, כיפת נתיבים. תשע באף שיעור בעזרת השם בתנין. תונקיה, אהי דינגדול תאה, כתוב תאה סייל האנדים, אם תנין בן פיוונטין. מספנטה, תו מוצאי שבת נהדדי, מוצאי תשע באף ההדדי ופוי מוחצו. זינג, נשום תקעה שעשה כנית חייני לא. נה, בואו צו, מייצי דינגדן סמטן וונסו, בוא נפל תעצו. ए जिन सुन तो का बहुत सा किने थे ना नो स्वर्ण में क्या डाटा तब हां के तेना जे टेंपल से ना पा टेंपल से छे जो जिन था के से ए कौन ला ही एक टेंपल जो जिन था नि सुन ले बोल के साथ ना तो पहले पंती वे दुनिया से दियो है ए गेमारा टेंपल से ना तो से मोंग मोंग अमेकोर না হুম কিরা তো সে মাতাম তা কম সাম আমি দ্রাস সেই বা সাউ তাম তাই সেই তাও জেং জং লে তুনি আহি আমি কো মং মং কে মারা আকুরা না এই তু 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 ফাল হো না সিম দিং মং মং আহং কি গং হিন তে ইয়া চো আথু পাই সিম লা দিও আথু সিম মং হিন তিন তাম তাই মু দিও হিন তে না বেজা থাশেম এ ইচি সে সে দিও হে গি মারা মাসাদ গি তিন দাফ নুন হে আমুদ বেত আকুরা গ্রাদ আছে אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן תנסית, מה היא דכתיב? אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול ברעה. הייתי אגזה איזו, פסוק מה? הפסוק הזה בתיק יסוני, כוי היום לה, כיצד ננזינג זינג צו מהמפה ההיאין, אין לה אלונגל תעשה עבר צו, תלפלו החילות תהדין היה. פיסי נם, הקמצה ובר קמצה חרוב ירושלים, קמצה לבר קמצה זיעה, טמפל הסין, התרנגולה ותרנגולתה, אפילה אצלזין, חרוב טור מלכה, לנגפה מול, טור מלכה קטיצור. לנגפה מול, לנגפה מול, המון מנהי הייצור. אבל לאשקה דריספק, חרוב ביתר, ביתר יונצות, אז נחיל את העיית. טוב. tun kamcha to ba kamcha thasim chu ipa de hai a kamcha ba kamcha kharov yushraim kamcha to ba kamcha ze in jerusalem se ta itida na ham de hu gavra de rahamei kamcha mi khanomet na mi ho sta on ama hin de pe ana bolai o va de vave ba kamcha gula loi phalo loi phata khan nein alai papa minchu kamcha hi in alai phalo pa ngai lut lo hel pa minchu bar kamcha hi avat seudate ni khan ni hi ama pa mi ho sa pa hi pe bolta seuda len ta han gong ta ama le le shmae asamas ba ko ape se te zil aite tinlang hin puin li kamcha ga prilang ga puin azal aga tin aite le bar kamcha gan puita ye wa ata hungtan ba kamcha hung phani ashka khe de hawa yati kin nei pa san muta so ba kamcha lo ki tung get go muta a mai le tsphana pye se mikdei ha hu gavra ba el de zava de ha hu gavra u mai ba ye ha kha ga tsya ga mu phana tsu ga tsya hoi ti nang kha nang khia mi tsum ko nang nang lai pina bol na kum thau ta pok pa den a mai le שין פייסי, צפנה פייסי תאי, הועיל ועתאי, כהונגה כהונגה לי תאזינים, שפקן ויהבנה לך, דמימה ועדה אחלה ושתה, כנראה קצה הועצו, כן כפוד עונן כתה, אחו אפו הייתי תאי. דו נון וף עמוד א', אמר לי, הייתי לדון בו תאי תאי, לא, כנום היה תאי, אמר לי, אין דון בו, כן, בר כמצן סקרן, יהבנה לך, דמי פלגה דסיודתך, na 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 seuda na pu na seuda an an ko nga sem na yo si ake khat pu do lang ka te a ma le la nga ka dom de po a ma le le hevna lach de me kula seuda te a bona yo sta seuda an pu do yo si a bona ken na sa pi lang ka te a ma le la nom de po nakte bide a khot amanin ve ukme ve apke polangin asep do ta ye אמר, הועיל והבו יתווה יבנן ולא מחו בי אמרו נעצו תלמידי חכמים רב תיאור תמתע טובין אפו היא עובדת, אפו לא עוזיר ובצון שממינה כניח עליהו לפיזרון הפיז איזיל דובי אמר הון זו חכמים היום צו אנו פיוטי נהי את איזיל רעה פיידו עוצו נה פצא אותי נהי איזיל, איזיל עצון ציין קטי איכול בהו כולך בלמה, כולצה בי מלכה אז ככה צידין, לרפק הוא אמר לסי שדה את
אזל הקצין אמר לי לקיסר, רום תלך בה קיסר קומטין גשייתאי. מרדו בך יהודאי, זודתי הו, נצונגין כפינה בולטה ואתי אתית. אמר לי, מי יהי מה, כוי, תיק ההד, תו הנשאי זו עדי עדי אלוהי, תיק ההד דינה. אמר לי, שדר להו קורבנה, קורבן צועין לה, טמפלה תונינת. חזת אימא קריבן לה, והוא תה, נטופי, הוא נטופי לו, נטופי הוא בא לנטוק כצמנום נלאי, נטופי לו הוא בא הילה, נבול, אמר הוא נצונגה כפינו היטאיתי נהי. טוב, אזל, שדר בידי, איגלה טילטה. צפנין, אמר לי פנו מפיה בולטאי, קל צהלה, אחוי פן פחד, עצוי שעתה, סליחה, איגלה כתי, בונג נאונה, סליחה, קל גוי נכון, אחוי תחד, עצוי שעתה. בהדי כעתי, קל גוי צוין קייד, הונגי, שדע במומה בניב שפתיים, אני עד פופיאתי. ואמר לי, בדוקין שבעין, הנכן, ואם ראילך, הנכן, פייסי, עשי דנו, ויהיה, עמית, זו עשו פופיאתי. דוכתה לדידן הווה מומה, עוד לדידי הוא, לב מומה הוא. כנכה דונגזו יעצו, תצאו, איהו עדינגה, הלכה דונגזו יע, מומה אקשימה תעצה, פופחנה אדונה, נולנני אקשימה הייתה עצה, הלכה דונגזו יע. אהין לה, אמה הודינגה, זן תל הודינגה, אבל נולנני אקשימה אלו עצו. נה, אז זן תל הוין, בין המקדש פה למה, מייצם התודי ופלצו, איך הוא עבר בין המקדש מונטילובה, מייצם תודי אסור הייצו. אז אמה הועדים הפלחק תיצו פיוסי נהם, אמה הועין, טמפל פולמה, מייצם פתין קומה תוהיון, נכון, לא רוצה, טמפל פולמה, נולני גנצה היון, לא תודי מותר הייצו. יצו לסייר. יצו תו עבר, אמה הועדים המותר הייצו, הועדים עבר נולני נגיסים תייצו. נה, עמית כעד פופצו, לימפן מולה, בואי כאילו, זה מה עדיין עצו, נגבה מתמור עצו, איפה, הלכה דם זה הבואי הייתה עצו, יהיה תראורם. סבו רבנן, תון ולאו הן צלעי כעצו, בר קמצה עצו, מפה היי, מפה לא היי. תדמון צו, פה לא רכו נאי ונעלי, אבל מפה תה, צו מפה לא תה, נעשה את מנטו, כאילו בואי עצו. נה, הרב תנאי כאילו, צו, עדי הרב ויגדור מילר היה, חמי, מה השאי לא שואלה, כאילו, אמר, מי, לין גם פום פי אחד, ישר נמפומפי גציב, נמפומפי גציעה, הלנגה לינג פקומה, רומפיה לינג פקומה, אגה סיידות, תהיין, גסיידות תהיין, מהיין כתיזו מפאי מומון אדם. מה עשה אלו פיצו? יהיה תהיין גם. רב וגדור מדעין סיידן דונגזויה, צימלה עלה, חכמים הו, צהון לה הייתה עצור, מי סיידות לילה, פרמי הנתם ההיית. לצורה זה נעצו, חכמים הו כהולים נאה, נא סעודה בו, חום נאה, אז תוגו כהו גוו עצו. לצורה לה, מי קומה גסיידו את היתו אבון צו, את יסיידם, אנו עודו הפענה עצו פתיון. תראה להם פה קומה גסיידו את יתעצו. אתם מרמיהים, חצו כהולה, אל הדין כדי פובט. אז אבו, אז אבו על די עצו. יהיה תירבם. לצורה זה נעצו, כפי מנגי עצו. לצורה זה נעצו, אנו עודו, יא, אתם לא עודו, תלו הייתה עצו. צופנים חכמים הוא כעולים ובין. לקרוב משם שלום מלכות, טוב, כעולים ובאפיס ואנצוי אנצוי התעלה, תואים תאו תיבט, תואים תאו תיבט, ואולי תאו תיבט, אז יצאו שלום מלכות זו גלה תאו לא מלכות, תאו פיזים תאו תיבט. אמר להו רבי זכריה בן אפקולס, אלא עובדים, רפי אינטן פס כהן ההיא, רבי זכריה בן אפקולס כתפס. אמר הין פייסי, היטין זו הן בועל תיבט, יאמרו, בעלי מומין קריבין לגבי מזבח? לא, היום נשוי איתו ובעלי פיתי דאור מין, חנגה חנגה, נולנני יום מזבח אתו, תדעי, תעלה עדיו, עלה עדיו, היית. עצתי לה, היא לא עדיו אותה, סבו למקטלה, עצתי לה, איתך אין די אותם, תהיה צבר קמצה עצו. דלה, לאיזה למה, לא, נשוי תדעי די פרויטי, בולה. אמר להו, רבי זכריה, רבי זכריה נתיד דאור מונה, יומרו מטיל מום בקדשי, שיהיה לי הרק. כוי יום לטמפלה נולני גנצה הנטו צנצו תהדין את יעל אז הלכה דיו היית היפו יעת איזה רבי זכריה. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן תלעשה את זה. אינבטנותו של רבי זכריה בן אפקולס החריבה את ביתנו. איבדינג היית טמפלו עושיו היי, רבי זכריה כניאוס האזנה, שיאה היית. היית הם ומחקת, היית הם רבי זכריה כניאוס הנועל היפו נעוצה עצו. נא. זונג לצמונה עצו סיינג נא טמפל, כיסא עם הנאום הם. יהדו יוצאו, חתם סופר אינס היה, עליך בוצו, כף, יפה, סבית ישראל השלמה,
이렇게 불러 이제 가다 무슨 설명이나 됐어. 네. 어서 단둥 조야츠 에 발트 페레트 17 세야티스 가다 무슨 설명이나 하에 비아샘티라 또 하라카동 조야츠 미탈 탈로딩 중장 통기 세딩아 히라 네 비호란 세 험디오 나 아차이나 페나 홍기 세타딩 빠춘 에티 춘 아차마 투세동 조야츠 놀나 놀나파 키놀하나파 네디오 헤츠 아인라 아볼아 추 아당 동란 세 포디오 나 아비 자카리아 춘 아마 힌 아나키 겔츠 케엘린 펜케 포이다 키라츠 알라 아마 알라 와 알린 펜 헤다 자마츠 키네오 사이 자마 아키네오 사시나 추 아파마 스페나 방에 추 아파마 스페나 판제나 추 알린 펜 홍홀린 파나 당 파우놈 탈로우츠 나레 자마 동조 알라카 포세 볼바 에티 추 아스 샬롬 에 템플 홍 키수 세나게 아홍 송 카이츠 야조 아키네오 사나지 인 홍 송타이 야차 초 아코나 발레 무사란데 발쳄토 필라 폴로나 니민 이키네오 사용레 아딘 레벨 헤드 나이츠 이미 나게 헤드 나이츠 게 카자가 칼 팀 게 에 바사나 하나 초 토라 심 팀 케히에 게 토라 헤미 케히에 나 미 하나 온츠 키네오 사타 타이 테이츠 아베흐 마이마이 헤이츠 나 키네오 키네오 사제 아이 바가 할라카 벤투 드미 파나 라프 판티나 세세틴 아티 테이츠 avec même je certificate nilo puis on a pas la sentin titre c'est voilà et ça tu peux nazkinao sa de dia la hapal ke nazra ma kinao sa sina cho lo tu te din mona cho na adin mon pa ki hat kit ngai cho moshera benu akuna ngsil do thai na korak to hon kidin te adin cho lo ke moshera benu kalam ka hin ke ke na na le mi kha chan la ke ma cha ka hi lo titre de lo din mon tu zu ya kinao sa pha nu ma adin mon khat pha um ke nai cho taf ip la ban cha ki sadara sadara laihu lemiro kesar citatu s tof atu patu niron kesar kesar pa koma chaga polo kidiatu to balkam chasu na ga chiket tatu kikate sadagi salmizbah to amason phana he apya bolta langa kesar pachon tengola la strathal pichang ala asep tait holanga se humlam se asela hunki nungle a jerusalem langa na chu subhana lakin asab kinin le ma arab e la mizrah ken sola masab kinin nahi le sola masem sola ban alhum lam dai pila asela hung lung lenga jerusalem a chu ke ta le arbaru khodash mai mata na fabi jerusalem e calling li abo na adoya asela asena tsana chung kinung le ji jerusalem langa a chu te chali ye ama le le nuka subhana yeshiva ta pang khatave akowa pese basuk lip sukha tuninan je pasuk khansen amang levena tati ethnic mati be edom beyat ami israel pasuk anse so pese ye kemain edom chunga kaphukala ading israel te khuna kapilu ding heat phana cha pese amal kucha bai khu bai le khavo beite as batenin a in sung sit so sitting ai so la hin o vai le khapur yade be ha gavra ya za khut akhot ti thing na dinga hi ai man gut hi bolat he thing bam tsfana bia bolai amar ku chabghi khu sadra ilaihu la asba la aspasianus kaisar ale le gar amar ku chabghi khu e da arak azam mangta itsu kaisar neron chu azam mangta ve azal ve igayar jura bolta itsu un fag mine rabbi me ama akuna tsu kai hu peng da rabbi me ba ne so peng da he e bola benyo yada hunga pse tora aza bol zala sapang khara ko wa pasuka do cho na tora aza bol la kiwa sa cho tora aza bol zala le se chung pum pi tora hin salwa dinga bi meir me it cho pi sai na hai hin salwa ti na hai cho le se chung pum pi a tora hin salwa dinga bi meir hum ping do hi sama ko na cha na to sadra ila ul especialis ke sar phana alam ka hun ke su khol wa especialis ke sar antun do ki ro ta sle dinga niron kesar ki zam do ta na ata tagala tlat shani ata honin tagala tlat shani havu be hanu tlat atire spanin ama gatia isal gam chu kumthum sungse se bolgen thaidinga ki gung ta chu na havu ba hanahu tlat atire isal gam chu mi ho sa ta thumna ome nagdimon ben gurion ben kalba shavua chule chitit hakeset נקדימון בן גוריון זה בולה נקדימון בן גוריון כתיהי שנקדה לא חמה עבורו אז יצא אמא הדין זעלה תושם מסחי תענינה נא אמא הדין זעלה ניסה כתוק תנפי היצו צדקה פינום זנה תושם תוצאום תנתין פעדן הונדן עשי יודעת כל בסבוע
בורא קל בסבור הקטעי מצו, שכל הנכנס לביתו כשהוא רעף ככלף, כלבה, כלף, נה, כלבה, תיזו כלף, אחר כלף, הוא יצא אותי, נהי רצו. הוא יצא עשה נראה, כאילו זאת אינגום לא רוצו. כאילו, כאילו, אינגטי, הוא יצא כתיצו. יעצו, הוא יצא, אתה אומר, כאילו, יאו שיעין, הוא לוטין לה, אבו נעבה, אפי עצה מהין. יעצו, מינס כלבה שבוע, תה, שבוע זה שבוע ועשה, נה, הוא יצא ועחות אינה, כאילו, יעצו, כאילו, יאו שיעין, ועזי יצא. יעצו, מינס כלבה שבוע, תה, כאילו, אבא נה, בן ציצית הכסת, בוא ציצית הכסת כתיה, יעצו, הו, דן, דן, צו, מעצו. עצי, נלם יאו שיעה, הציצית פונצות, הציצית פונצון, הבלנקט הקנטנה, תדעות, המטרס צונה כאלה אלה, תדעות, תדעות, נמור נאו שיצו, מונים לה איזו, פעתי נאיצו, יתים ומם. תראה כאן, הסיידן נוגזו יא, אתו נמון זו שיצו, מונים לה איזו זו יאית, תדעות, מונים לה איזו כדי תדעות, למה כאילו לה עזינה, נא, רום תלם כאילו לה, יאו נום תלתי מי יאיצו, הציצית הקשת תהיה יאיצו. אחד אמר להו, אנא זיינה להו בחיטי ושערי, ואחד אמר להו, כן, חנפי הסיימה הולך, ננהומה, כן, חיטי ושערי, חיטה ושערה, נה, זה, גהותו, סוכל צערתי דיוהם, חיציתן יעצו, ישראל פומפי קבע עדים יחיית, חנהומה, ואחד אמר, חנהומה פייסי כנאי, בתחם רע ובמילך ומשך, ומשך, ואחד אמר להו, יאין תו, צעת הייתי להו, תראה צייה, שרד פום פיוסקן קבעתי נהיית. ואחד אמר להו, חד הונגה פייסי, בדיצווה, כן, ואנג תינה קבעתי את שרד פום פי. ושב כבר הבנן, חכמים ההון גובין, תינה ועדי הכספלצו, נסעת אין הונג פעצה עובד, אבולה. ורב חיסדה כל אקטקלידי, חווה מסר לשמעי, בר מציבי. דאמר רב חיסדא, אכל בה דחיתי בי שיטין, אכל אכלי דציבי. פייסא, אז יצאו, צאנג, תתאו אותה צאנג, אינחנה דימשנה ככל חו, צאנג אינחנה ככל חו, נהון נדינה, תינג אינסומני לך, נאי היעד. היעד תירבם, עתאו דינג, אהון נדינג, אי פי דינג, נלט. יעד זו תינג אין פודו, פעד זו פעצת אום תנת דיבד. הלו ביו הנאו ביו לי, אלא אובה, תינג נוי הון כסייאפ טאוויית. הון כסייאפ מובין, אמרו להו רבנן. חכמים ההון ועקו אמר פייסי. ניפוק ונעבית שלמה בהדאי הוא. פייסי אקו אמבסית, אז רבנן הוא חכמים הון. דעת תוראיתי איתו דין מונהי, גאי סעדיו היפוי. איצי דיו, להכפתו איקי צמדיו זו אהיית. לא שוויקו, חנחונום דלו, לא כפו אל סעלו דיו נהיית. אמרו להו, ניפוק ונעביד קרבה בהדאיו, איגה צידיו, איגה כי גל כסעדיו היית. אמרו לונגל דן, צונה, איפה דיו כסעדיו היית. אמרו להו, רבנן, חכמים מונדון בולבל, לא, מסתאי המילת, ננן, לא מסתאי המילתה, נתוסי, הוא לא הולכים, לא, בעדים היית, איפה. גמו קלון הוא, נו, הרבה אשר בפיה בולבל, אתה הובין, להנה הוא המבארי, דחיתה ושארי, צייר הציבין, צאנג ככל יוש זה בואו נגע גאו ועם תארת. את יוצאו צאנג ככל יוש שיצאו, קום סומני לקום חצונג סיסי, ישראל פום פייה ועזור לדיו חם היא הייצאו. צאו שזה בואו נגע גאו ועם גאו ועם פיום הייתה את זה. מה הייתה בביתוס? עתירה עד ירושלים הבא. סליחה, סליחה. ציפנין. והווה כוונה צופנין, ישראל גם פומפי עצון, כוונה אומתי, כוונה את הקהילת התאיית. אני עד יהוא שהאהבה פרלה. איצן גאה קהיל נלם. מרתה בת ביתוס עתירה דירושלים הוויה. מרתה, מרתה בת ביתוס כתינו היא, זו שלהם עדיין, מי הוא שתענו מייחד נהיה? שדרתי לשלוחה, ואמרה לה, זיל הייתי לי סלדידה, סמידה. על הסופה כמו הסופה, צין לנג, בית נגד צופין. בית יום, אוי, פן לא יפנה כצו עוד נהיה את זה. יהיה דיוצו אינזו, אהל לעזוב ובולה כאילתה היי. מאו שפתן תלה בול יום שהיא, מידה כנגד מידה היי. אז אם ישאלתן לשון הרע עשי זה ובה, עצום ובה, חשו שלום, תונג נונג תונה, כמובע, אני עדיו תלול, אומתלו מה איזה. יהיה תלולם, כאילו מותלת. אי פי הילה, בית צודי נגד סולתה, בית לא יום אוי פן. הדאזל איזדבן, אגד זה אגל הונלה, אנו קיצה יצאת תעצו. אתה אמר לה, הון כנונלה הפייסי, סמי דליקה, הום תהי את איתו הנסי הוצו, בית החוי פן הוצו. שיברת, איקה, אי ואמר, אוי מוזב, קוליטי צו חוי מוזב, אין לה, בית, הום תהו תווה,
אמרה לי, פתאום אהור זילה את זה, תילון גלו, גלו לו אותם. עד אז על הזדבן, אגב, לא, אני קצה, אני קצה את זה, תרוצה. אתה אמר לי, אום כנום לא כנין, שיברת עליך, גושקרה, איקה, הנה, שיברת, אני זו, אהו, יישי פרצו, אום תהיה, הנה, צרה, צו, אימו, זה, בחד, אום נלאה. תפינם אהום, לבן צו, עד שולה, תילון גלו לו אותם. אמרה לי, זילה את זה, תילון גלו לו אין, תרוצה. עד אז על, אגב, תנאי לה, הזדבן, אני קצה, אני קצה את זה. אתה ואמר לה, אונקין ולכין פייסה את הגושקר עליה, קטנה נסי הוצאון תפון, קימחה דשארי איקה. נה, סוכל צהנה פה, אום נלאה את יזכן לאדם. אמרו, פינגה, אום צהנה גלטנטי, זילה את הילה. אגצין הילה, עד עזל איזדבן, מקצה עם אנקית תאייץ. הווה שליפה מסענה, עקן קצו, רגע, סול לעצן הינטין, אמרה, איפוק, ואיך זה אי משקנה מידי למיכל? טוב, כי מה אתה ככה, כסו פעלי בנה, הפרי אחד כנאי, כי גצין כתין נעדים ממגל כחול תנגל. אפו דולה, אי תבלה פרטה בכרע, ומי את הבורג, פעם אחד גנצה, אחד כזאת אחד, אקידה, מי הושעה צו, נה, אקידה, באיזה נתידן תאי, זה מונה. קרי עלה רבי יוחנן, בן זכאי, הרבה עליך, והאגונה אשר לא ניסית, תו רגלה. רבי יוחנן פייס, יאי, אכן, בוראי פעק צורך זה נעצו, אכי דעבה שעתידן להתעיית. איקה דאמרי, חייך אנטינה סייבת. גורגרת דרבי צדור אחלה, רבי צדור, אין תימו עציפת, רבי צדור תימו נאבן, חד אגן נאכה עלי, אכי דעבה שעתיית. יפיתו שם מה יצעצו. דרבי צדור יתה וארבעין שנים, בתענית ההד עם דרבי צדור צור, תמפר סילינג היא תיהד הן הכונה היא, אנא נועל תעצו, אנא נועל צו קומסום לי, סונקה אנא נועל צו. נתים ומם. אני תלדנג מצעני אלו, פה אני עזי צור, תיצן על העזייה, עציב זייה, עציב גוד סטן הכוי להעזי היה צור. יצן זו עשינו מהו סנפי צור, אפו עדו ההילה, תיצן צמו צור. אבל לא, נעתי הינטי תעלה, אגע אני אלענה גוסט דעצו, תפן, אי, תראה בי צדוק, תראה גוסט תהי, תראה כי דעבי איזה נתיעת. טוב, כי הווה כניחה נפשה, הפקיתו לכל דהווה וקספה יסדידי בשוקה. אמרה, היי למי מבאי לי, עתי פנה היא, כי הווה כניחה נפשה, אפקיטה לכל דהווה, אתי דין כהנה הן אפות נגציים, אסונה עני שנה לדנקה יוסף, בוא נן צוידוין, אמרה, היי למים בית, איפיקה לא אתם צייר, אפן נדי אום תהיה את יסו, צוין פולנגה אתם תהזע, אין תהיה את יסו, והיינו דכתיב, יחז כאל תהם גאוין, פונסק יתן שם לכהנה, כפעם בחוצות, יש לי חוצה, אין נתין ל, אחו סתנה יוסף, פולנגה אין סייד, עוד יו הטיפה, סובל להיד את זה עצמת. אבא סיקרא, ראש בריונד ירושלים, אבא סיקרא כתיפה היא, אם זו היה סיום, תינוי הולה עדינגה, עלם קייפה הוא היית. בא אחתי, דרבן יוחנן בן זכאי, אבא אמה היא, רבן יוחנן בן זכאי, סופיפה היית, סליחה, סופיצפה היית. אתו פעתי דיו הבנה. שלח לי, תא בצינה לגבי, איקה הונדין רומתין, ארה כאוסה אתה עבד. אתה, אנקו, אהום תאי זוכת פעיון. אמר לי, את אימת אבידתו אחי, תצנגן בו על גונוהם. וקטליתו לילה אלמה בקו נאי, בואו הייתי גם דיוטה, הילה הייתי נאום סון ואהי אלה, נאו נאו תינו, תמענה כפורה, הידן דנה, נא, תלבוא לו, כאילו הייתי גם דיוטה, הילה. אמר לי, מי אביד, איכה לא יודעם, דאי אמנה לאו מיני, קטלו לי, כפה אחד כשה היה היום, הייתה עדי, הוא הייתה איתי. אמר לי, חזי לי תקנתה, לבדידי דאיפוך אפשר להדהב את הצל הפרוטה. יפעם חד יבולתי, יבולתי דנגון פוי, כפולן כפולן דין למפי חד נסיימן את יפידה, פלן חד נגונגן. אמר לאו, אמר לי, נקות נפשך בקצירי. אדמו רבן יוחנן נן, הרעפתי אליו ועדין רעלי אל פי אחד נהנה. אדמו דן כסטן. ולי תקו לאלמה, תשאל מי עושה נן צונג צונג תו, ולי תקו לאלמה, ולישאל חורבך, הוא דיו נן צונג נדם לוהם נדם לוהם, תאו נמן פי דיו תאז, הוא כתנגדי תאצום חדקה. אום כתן זאתים לה, והייתי מידי שריה, נלאה, מונחנה אילו בסעדיו, קונגה, קופינה אילו בסעדיו, ננצו, נה, נתה עשה צוי, סליחה, תנאה אילו בסעדיו, קופינה, כאן אילו בסעדיו, אלא אמונה, צאויה, אוי, תלחת כוי דין, ואך נגבך, ולמרו דנח נפשי, הזיצו,
nang chu na thitai ti ai sap diu khopolanga khopam langa puido dinga na igon diu hitai ti velialu bachtal midach velo yeol bach inis akharina na student ho mama na puido na pu na puido dingin ki gol azi chu midangin na puilo di ibola dilale rak shun bach legal ad in hu yadi ai de khail kalile mimita hedu chu azi chu ahing to athi awet hitete athi mi khat thitele awet gagi zo tete zo hin lai sanga na izu chu a het midang in a het dio hi in nang student ho mama ki khain ti na puida ti to ari tha khi iti zo bolta ve nikhnas bo rabbi eliezer mitzad echad lankhana kun rabbi eliezer panga ve rabbi yosho mitzad akher lankhana kun rabbi eliezer panga rabbi yosho panga ki matu la pitkha khi kho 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 ke al quran hong pha pha ni bao la mitkere na ateng golwa chu ga su athimo ma na ga su ni tiwe tiwe polanga gya na im se pai ho chu ama le o yomru raban da ka u khaiti khaiti kholanga khol wam te se pai ho no mu am araf pau sun vet na no nam ti chu araf pau ga ki za hi vet di na me sa di chu ta ama le yomru raban da khfu pata khu le baba na fa e pe se a chu ti ai hi le ili tha tho diu tam na ara pali tha e ticket diu chu iti ai thai po ye to pat khule baba spanin get on piovin na fak te chu pot do ta we ki mata le hatam amun alhun panin ama shlama alakh malka shlama alakh malka amun galhun panin leng pa kom galhun panin kesar pa kom na leng pa hero kesar pa general ti diu hamio het dinga na aspasianus rabani rabani khan ti asaita Slama lakh malka slama lakh malka lengpan chungin chamna omhen lengpan chungin chamna omhen amale mit khaybe trek tala tini ve na ti thai thai tala to sai za zan ti pe tai lengpan khada de lakh malka ana akh mas penta ke lengpan ti pon lengpan nei ti se achu na tin ni khat na ki sai do tai ve ka ka ridli malka ve tu zreni na i malka ana ki ke lengpan ke dre atha ait na amai lo athel ga bai bola tu chan gyan hong lo na wala ki sai mong ke amale de kama glaf malka ana lengpa lengpa nang lengpa kai poita ne kisa hi ivra malka at lengpa ne hitaya ti te i laf malka at la min sala di yerushalayim bidakh az itu lengpa ne hilawal na khuna temple ki pido allah holding hi et dikhtiv hidi gisun ma banga az itu polang thu government thu thu pilo tora action chai sai tai ya thi tora action chu hidinga ya epiksona tora dikhtiv vi hal lebanon be adi ripol mi hat pa khut na bo lebanon jerusalem sai na itu jerusalem akhut na chu dinga hi et then adir mi hat jiz ko sai na hai ela melekh leng pa sai na hi bobet el na yo leng na hi ti na hi na khut na chu dinga hi la jerusalem dikhtiv za haya adi go be menog ve gomer ti ak sai ma banga e lebanon yong chu ben migdas sai na hi ti ayong la the hi ben migdas na khut na chu ta hi le nang leng na hi ti na hi ad o de kamat e mal kana mai lo ka athe ga bai at ha idna bi ghyone de it ba ban la shvikinan ani na na sai tu tu ke leng ba khira tu chana ba nong lo na ti chu gong lo na ji han no mam ke hola hi dan na thing no gi put over vet bi ryonim ta ke ama hon e po do sa lo hi ad ama le chu ina don bonin i lu khavit shel dvash udrakon ka hu khalea khavit bel khana khoy zum hen lang גולים והכל תלה, לא היו שוברים את החבית בשביל דרקון. הגולפה הזה, אבל ילדים הרצו, אבל לא רזה, כאילו לא הודיעו הם. נה. פייס העיניי. פולן הרצו גול, כן, תביא אלכוהול, נהי את האי הילה. נה. אבל פעצו כזה, כאילו תצו נאיכת פעצו, נעשו נעתים לו ימי הרצו, נזה, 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 לא הודיע הם. נביא אלכוהול, נהי את האלה. נה, נה, נתיר לי הודיעו, נהי את האלה. אבל לא נזה, כאילו לא הודיעו. ישתיק, עשה הפעות הפויטיז, רב פעם. קרי על רב יוסף, רב יוסף צמצום צמצות עליי פי עשה, ואיתמה רבי עקיבא, רבי עקיבא, חכה רבי עקיבא עשה היאטיז. משיב חכמים אחור, ודעתם יסקל, ואיתן לחכמים המיצים הוא היום, שיידי הלו בן אומזי תאוות. טוב, היתי היא הפן על נסי דין דול היאטיז, הפן נסי דין דול, שקלינן צוותה, צוי צגלה עדין, וסקלינן ל... לדוקן, צויצי לה, צי דודינג, וקטלינן ל... צלו תהדינג היאטיץ, וחביתה, שבקינן ל... סטי צוהי לאבליון, ומצאתי את הלאודינג, עשו החוי זויון, ומצאתי לאודינג. היאטיץ, זה נדון בודדול היאטיץ.
zet suka bo lo hi na kong pot wa atai ai ta gul pa ka ka me tap ka ka boy pi masat do hi na so say good say ding do hi et en la say ta pa episode ade ha hi hi ti ho ka ala atu al ta pa pre preska presteka e mi tu po le ho khan hung lai lu ni ale mi rome romi a roma ko na an pul thu an putai a ma le hong se peong se tai kum hong tawin de mit le kaisar as isu nang hi ve amri hana ho khashi ve rome ve thoi breisha nang kaisar ho chole lam ka ho si khong kyaw lim khom nang hi lenga tun ding khaw la ta ve ti ha va sa yem khad cha na se hedin ken ko lang khad na ki si lu he a ken ko si ban he ken ko lang khad ga si tai khad lang si gut le bi ti tai asi lu thai ta hi a ti ha va sem khad me sa ne בעל המסיים אל החיינה לא אייל אני נפגע סילות גודלה לא תהיית לו פיצו בעל המשלפי לאידך אני נפגע סילות גודלה סילות תהיית היית לא נפק אמר מי היי פתיעה המנה כן כל כך סילה חלם כסילות זה לה חלם כסילות פענה לוט תלו תחול תלו ככה ידעו לך חלם פענפות תלו איתי דעת המתיית אמר לי, לא תצער שמוע, לא תצער, לומך מינתי, זה אף פעם. היא בואה לה, שמוע טובה, את ילך, טופן הזה עלה, ואתה עשה, הוא נסע לה, היא עדת. דכתיב תיקסי מהבנה, שמוע טובה, תדע שנעצים, תיקסי מהבנה, טופן הזה עלה, איגוהו היא, הוא נסע לזה עדת. אלא מה הייתה קנתה? אלא איקה לא הייתה, לייתי איניש דלה מיית ודעתך מיני, נמסה נה נמונום בעשית לא חדם קורין לה, ולהחליף כמך, nale namasa tung ke musa enti to itik sai ma banga veruakh nikhia te yavesh garem ilungel anu bloating le ta asayong kim tul tulek te at avad ha khi asai bang chana chun khat a koin nale ad avet ba ba ha ki koin hi la amun la lungel no lo ta ang no lo phanin ang chala kyang ko da sul hazal ding ta ye a ma ne o me akha de khmi hu kul hai at hai na mai la thainu la gabai kitana zo mi ching nahi ale bola tu chana ka ko man hung lo ולא אמרי לך, אמר לי, אנא נמי אמרי לך. אמר לי, כסי בני תלוהם, אמר לי, אנא נמי אמרי לך. כן, אני קודם בוטה צולה. תילום דידן. אמר לי, מייזל עזיינה, תוהי רומה כלידין היתן, לנגע איתון תעזרי רומה כלידין, ואינש אחרינה משדרנה, כך אלא מידן חנן כסול דהין, אלא בי מנהי למידי דעתן לך, יעצו נקוות נהי למיצים נהין, נתום נום נום תומן, נתום נום נום תומן, כפי ידין נהי את יד. אמר לי, תן לי יבנה וחכמיה, יפנך אותו, החכמים הוא נהי פיבינתי, בואה לאמונה הזאת, תורה זה די משערים ואיזו, אמר הוא נהי פיבינתי. ושול שילטה דרבן גמליאל, שולי רבן גמליאל אינסון תו, אמה אינסון עצימן לא נדינגן, אמה תו ניפי בינלן, ועשותה דמסיין לרבי צדוק, רבי צדוק, רבי צדוק אדם תנדינגן, דוקטור אינסון פי בינתי עתית. קרי לרב יוסף, תיקון חצות שמלה, אתה לא רוצה, קרי לרב יוסף, רב יוסף אין פי עשי, רב יוסף אמתין עשה יתיץ, ואיתי מרבי יקרא רבי עקיבא עשה אמתין עשה יתיץ. משיב חכמים, אחו דעתם יסכל, חוותים לחכמים הוזים, זו נסיידי איזה יתהיבה. איבא אלה מימר לה, היתי עד נסיידי דול צולה, לשווקין הוא חד הזימנה. והוא סבר, דיל מהקו להי לו עביד. נכון הייתי, זה טמפל, טמפל עשיתי קונטצו, חמישה צאנסה נאיפי ונתיתי דול צולה. איבא אלה זו תום לו. هاتي فهمت بس وسيت دا تنصا خني بتي دي دول شلا يبولا دون بولا هاي زربي زي تصو ايه اما دون زوي اما جال دانا تصو وهو سفا ديل ما كول هاي لا افيت رباني يوحنان بن زكاي تصو بيس اي لو تشو زوك تشوك تومين كتين لو تشي خاي نو بيلو تو تو دي هي اي نو بيلو خاي نو بيلو سانين نيو تا تا تومين كتين نله تم خات بي نو بيزا فزوي تي تشوك سي هي طيب עשיתה דמסיין לרבי צדוק. רבי צדוק גדם סעת הידים. רבי צדוק גדם סעת הידים היא בועלה על היצד היום. אני זו שהיא ברובה. יומה כמה אשקו ומאיה דפארי. למחר מאיה דסיפוקה. למחר מאיה דפקימך.
עד אבח מאיה פוחה פוחה. הייתי עושה ברצון לא דוקטור אנסופי, אז דוקטור פניו, ניסי לתתוי לצום צום אפיזי זה נהילה, אול אולין, ניסי ברז קום סום ליזן, אין מולה את העצו. אדון אול אול עצי בצי בלי, הוא דמדו את היד. אז על סדרי לטיטוס, ואמר, אלוהים הוצאו חסב בו. טיטוס טוין צום בו לאוהן. טייטוס, תראו, נא לאוהן, טייטוס לרפאתי, טיטוס. ואמר צון, טייטוס, חתנזו הספר, אספסיאנו צון טייטוס לרפאה אנסואלית. טייטוס, סליחה, לרפאה אלו. למה כאי דירה? נא, זה לא שלהם צעד דירה. אספסיאנו צון לרפאה דירה כנולטה הזו. טייטוס טוין אנסואלית, אז אמר, נאמר, אתה חילה. לבי אנסה את זו. הפתיין הוא אליי אומויה, הכי נאו סורום פיצו אליי אום תעמתי טייטית. זה טיטוס הרשע שחירה וגידב כלפי מעלה. הצי אמר אז גוי היי, טיטוס הרשע צוי היית. אמר, פתיין עצו היית. מה עשה? איפיה בו עלי טיטוס סון, תפס זונה, תפס זונה, נמי, איקי זו אוכל, אלן, בידו ונכנס לבית קרות קודש הקדושים, טמפל המונטינג פן ליה, הקהלות טייטית. והציע ספר תורה, ספר תורה על הדוין, ועבר עליה עבירה תולין הפעיל, עצונה, איכת פי, אבו על טייטית, ונטל, סעיב וגידר את הפרוכת, צוין צם אלן, פרוכת צו, תצו פונדל, טמפלה, נאום פונדל צו, על הדוין, הארפן, ונעשה נס, תלכיד הרסו את הספט, והיה דם מבצץ יוצר, אמו נעקור נצו, תיסן הוא לורדו אותי. גסבו הרק את עצמו, ספן הלונגיה, ישראל תהיה בתן קטעת, היא לא אמת יד. שנאמר, תהיה כסי מהבנה, שעגו תורריך בקרב, מועדיך, שמו אותם, אותות. נגעל מי הונזון, נמיה למה הונזון, נקימו אותו נאו מונחואה, הום פי בנה, הום חם דיו. אמו נעצו, נגמה, חנוע תחיל, נגמה, פון לב חילה מה, פון לב מן כתעדי, תצו, תואה, תתו שנתחיל בו, זונה, הונגה היית. אבא חנן אמר, אבא חנן תנסה, מי כמוך חסין יא, נמת בן פתחין, חד כוי אומתם תיאתי את. מי כמוך חסין וקשה, נמת בן אחד אומם תידי הנהילה, שאתה שומע ניצועו וגידופו של אותו רשע. פיסי נהי, חד כתיב, אתה חד כתיב פיסי נהי, קיצנה נצונה פתחין, כזום סו נפאי, מייצי מרשע פה, קמצנה הכל נהום פה תותן. אין לנתיב תתא, זו נלעי את. דבר רבי ישמעאל תנא מי כמוך באלים השם נגמה אתה בן פתחין הולה הכוי נגמה אתה בן פתחין הולה הכוי תדם הוא כתיפס באלים הוא כתיפס פייסי נהי מי כמוך באלמים תדי זו היית עתיק זו הולה נגמה בן הכוי דם אום תדם תהיית נא תהת נתעדי תקפיצו איקי זום סו נמחו איזה אתה נפן נחו היום דון בוט לא הילה תפצנה אום זו פעזו יששו מיהת היית מה עשה? יאל, איפיה בולטה את היטוסון. נטל את הפרוכת ועשהו כמין גרגוטני. את הפרוכת צוען צוען. סחר עולין את הבנגן הסיימין, והביא כל כלים מכלי המקדש ונכרן בהן. בין המקדש האומלב בין יושי אלן, לאימון עצון עצון טופטאי. והביא כל והושיבן בספינה ללך והשתבח בעירו. את הצוען צוען, הקורן צוען ההנג דוין, החופי לנזון נצית הייתי, זה כאילו יצא פידי. שנאמר, ובכן ראיתי רשעים, כבורים ובאו, ובמקום קדוש הלכו. כן, מיתון שהוא כמון, הכיווי שם מיתון שהוא כמון, הכיצול דון המון עזון ובין, כהנת נעקים כסון הינטין. מיתון תוהו הוון, המונטין הכל נצית אותה ובין, שולה חופי אקונין מאמנת התאבת תואה דין מונצ'ן היקסי נהיית אל תקראי כבורים אלא קבוצים כבורים מי כבוי הו מי צוען שי כבוי הו תהיין מי צוען שי הוין אקי חול טוב הו נזו אי שי הו נלא יצוע זו שי נהיית אל תקראי וישתכחו אלא וישתבחו מי מונטין אקונה אישי הו צו אקי תסייע מי צוען פחו צו אקי קיימנג תאווה כתיצו, אקי קיימנג תנסים היווין, אקי סייפה תאווה תיזו נסימין.
איכא דאמרי, איתיהנתי לסי, כבורים ממש, דאפילו מילי דתמאין, איגלאין להון. פייסא אינהי, לא, איתי זו שמיין, איתי זו שמדי היפוי. כבורים תידי היית, זו הכבוי תידי הנהיית. פי וצנא, איזו, הוא מלבר, אני כבוי דו, הטמפל נינעצו, ארון הבית בן אהו, בן צאום תלווי, סתם תא, אני כבוי מן תא, אני כה תלו, זו אמנם. נא, יצאו יאו שאו, זו תלגידן כבולין, תלגידן אומין, אבוין, נהום פעד דוין, יצאו יאו שאו, זו כאילו תעצי היית. עמד עליו נחשול, שבים לטובו, צפנין, תויה קורצין, עצון, תויה, גופי הוא נמתי. אמר כי מדומה אני שהאלוהים של אלו אין גבורן אלא במים אתה אני כבד להן ישלתי הפתינים תוי צורה בו תעני בו בא פרו תבו במים פרו הונגין תוי נצו בליטאי בא סיסרה סיסרה הונגין תבו במים תוי נצו תעי אף הוא עומד עליי לטובעני במים יעצו הפתינים יורי קיור תוי התעני הייתי הלטטי אקרי סעדן צום אם דיבורו מיהד אמרצו, אחת תאבי אהילה יעלה ליבשה ויעשה עמי מלחמה, הונגן לנג תולגולי נקסת, אין תהיה. ותהיה נצאו היית. יצתה בעד כל צום הקונין או ההונגינין, ואמרה לו, איתי נשאית רשע בן רשע, מי צון ספת צפה, מי צון ספה, בן בבר של אסף הרשע, רשע אסאו מי צון ספת צפה, צפה. ברי קלה יש לי בעולמי, לישת צונה, כגלנים בן, גן הינג האומת. ויתוש שמה. אמר עצו, תוקן, יתוש תוקן תהיה, אחרי כאן, עלי ידן זאת צומבי באומן, תוקן צאת היפוי תוסייה, זאת צומצום, אי פי לתוש עומת אנדינסו. אמר יקרי לה בלי הקלה, בוא לה אמר עצו, תרסים לעניים פנטה ככוהי, אז יצו, דמעלנה איתלה, ענת היין, ומפקנה לתלה, אתה עדו ענדין ענה היפוי, זאת אומרת. טוב, עלה ליבשה, תולגולי אנצות לוט פענין, ותעשה עם המלחמה. פתינו, אני קצת פי פנדי את היית. בא יתוש, אם זו היסי פאו צו, הון להגין, תעושי צו, תעושי תידי יום, תעוקן תידי, הון להגין, ונכנס לחותמו, נעקו יום להגלות תהית. וניקר במוחו 7 שנים. אלו בוצו, אני גוי פנטה את קומסגי, סוי סי סי. נכן נהי יום אחד, הווה כחליף הבאבא דבי נפחה. נכן נהי, צום כן פא, כי אני קודם אגע שמע קל ארזפת צונק תינכן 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 גנפק עזן עזן הילה אישתיק לא אונקציפ תאי תיזו אמר איקה תקנתה או אבו הלינגדן כה תאילה תאילה כל יום המייתי נפקה מחו כמי ניסה להעינה תינכן לי נהיה כאותה לגו יאב לארבע זוזה זנטל הילה צ'ן לי הפין זוז לי הפין ישראל הילה אמר לי ישראל לי ישראל הילה פי איזה מי שטייך דקה חזית בסנח. כאן כן תאיתו נמו יום, אבא חוב שטייה נרדים עדיין. עד לתין יומין עבד אחי. תחת סונסי סידין צון, איתי צון הצהלין, מכאן ואילך, כיוון דדש דש, תחת סונסי חת נמקיצה איזה ועצון, אחת נועזו עשה טייה איתי צון. אז הוא עשה אין, אבו עלי דם כיבור הפת, כיתה איתי נלחו בו עשה מצון. אמר אביה, אביה אין תהיה סייתי צון. סליחה, תניה, אמר רבי פנחס בן ערובה, רבי פנחס בן ערובה אנתי נעשה, אני הייתי בן גדולי רומי, רומה עלם כאלה, אתה הולן כאן אומין, וכשמת פצוע אל מוחו, תהיפה לנטייטוס, תהיפה ללא בוצו, הונדו ונהילה, ומצאו בו כציפור דרור, ופעלתי, אנסו אותה הייתי נזעת, ופחד סוף. אתה הבאלה, קל שני שאליים, סלע ני, כי איזה חלפים די אצל להייתי, תהיה נפה הייתה הייתי, לא בוצו, וואי. במתניתה טענה כגוזל בן שנה משקל 2 ליטרים. טוב. אמר אביי, אביי הוא מהפייס היה. נקטינן פיו של נחושת. אמו עוצו, סונג אין הקון ההיאת, זאתו היסייפה עוצו. אמו עוצו סונג אין הנהיאים, וציפורנף של ברזל. עתין הוא עצו, אחלו אחת נצו, יצאו ועצו, תיען ההיאת. ברזל, נם, כי הווה כמה עד עתי פנין, עתי דין קונין, אמר לאו תתושן תנסה את זה. לכלוי דהו גברה, ובדרו לכתמי, עכשיו ימי, דלה לשכחי אל ההל יהודאי, ולא כמי בדינה, פייסה, קטע עשה אין הלעד יו, נגו ועם דיו, נא, לישת צוות, תוי חנגלין סגי הולה, נתה, זה עדיו, יתן תו הפייד,
ibola ajisuti zna bolowa hile pathenin chesal te pathenin ek kaiding ka chung thua tanling ka kiya cha ate un close ba clonimus un close ba clonimus ki pa hi ba akhir titus hava ama hi titus dinga aso pi cha pa hi akhate aso pi nu cha pa na atu pa ta ok bai le igoe giuan bolon ta zama hin azal askela titus bin gida ama hin miti tho athi ho an kai tho ta cha an kai tho pie bol tai ama le man khashiv titus an kai tho ta cha at kai tho pie se man khashiv ba hu alma chung lang na lu na hi tan nang na chung lang ta athi na hi tan hilai mo na chu ipi itabang thil na chung na they said stikhalai mun az athupi penta api api hamti ne ha dehta api ham nin sai pente titus nan don bona amagle israel israel te hi athupi peni tawe maul it buke beu ale tov kyong gyo ga bolin kate ala uving gazautan kate itina gelam amagle milai hu nafshin vela matzid le kiyuma hu la mitzva tam tane un azolo beding ha ti pe ati zil igrai beu בהו אלמה והוי רשע דכתיב והיו צרי לראש צריה לראש כל המצר ישראל נעשה ראש אמר לה דינה דהו גברה מאי אה יפה תראה זיל יגרי בהו צילן בהו אלמה צהול היקום עצון והוי רשע עצון ובא גסוגן תהיל עצון עלים פנזו נהי דהיית תהיה קסי מהבנה asugen thai ho chu chungnung pen hi to pe obe thi as shel te asugen thai da chu chungnung pen hung hi ding le se chungpu pen min than ding he zinam ti le ko la mi cha er at israel sha za te chunga gen thai na bo chu chungnung pen a kitung do ji he ama le chue non conclusion don boni dine de ha ho ga vra mai nang la chung la ngai ti na ki god nan sai pi thai dam ama le bi mai na dim sar anaf she ka thi zo zo wa ko ni כל יום מכאן שילה לקטמה, ודיין אלה ניסי לה, אי, קצון תואטן, ואין אי גובן פעווה, וקלו לה, ומבדי לה, עכשיו ימי. אז תוי פי סגי הולה, אני תהתן, דיוק התיבן, זאת, אי כתק, על הגאו, אי גובן פעווה, אי תהתן, סעזי זיווה. התהתן, סעזי, בוא ענה, ככל תו, כי זה תעשה, ואלה גו, כי זה תו, ניצן תנאי גו, עשה יבן צנע, כסובלת פי. אז আচ্ছা ঠিক আছে তিন লাগে কে কে নে গোবিন আলা থুজা জাত কে কে ঠিক আছে তে নে বল পিতে তে জাত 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 ছাইলো দি না আচ্ছা লাস কে লিল আম বেগিনা স্পানিন বেনেগিনা নে মে দে মে মে নেগিদা আভেলিন বিলাম ভাগাও আন কাইস ওকি টাইটি আমালে মান খাশি বহু আলমা নাং লা হনসাই নং আজাল এ লাইসে চুঙা দিং আপয়ো পেন ফ্যামি তিনে হেন আমালে ইসরাইল শালতে থপি পেলবে mahul id bekule beu stile ama hola aga za ga pangleng itina yelam ama le lotid do shloman ve tovatam kol hayamim ala ovat asher te tsu al tamnadin tu mo mo na sai loading hi akiti na sai lo be din hi ama le dine de hu gavra ma nang la tsu ngai tin ki gonam ti ado ta ay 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 ama le be shikhvat zera rota khat mutzi pasal mutzi na botu it ta ote ইচ আচু ইচ ফুল লং লং লাইন এ হো এ হো নুবে ই বলা আজাল আসকে বেগিনা লাইসেন নোচরি রাখানিন ইয়াদি চ আজি তাম তাও মিন তিন আজি খাত ফাম তালে খামর তিও এপিতা সাঙ্গান তো আজি আনে ইজ না হে কি তিন তিন আজি দং খাত কি চু ইয়া মিশাল তে মুআফতনু তে হো তো আকি পাল হু সাজে না না আচু ছো আচু কি গন হি এতি লাইসে চুঙাই থেল বলিও সিং মিদা কেনে কেন মিদা কি চু কি טוב, אז על אסקה בגינה לישוע הנוצרי, וואו, ישו פי פאו, הירו, אינדיה לנגע, הירו פאו, אין קייסו אותה עוצו, ישו, נא, ימק שמו וזכרו, פי ידה, אמר לא יתי עשית, אז מה נחה שבהו אלמה, נן לה, נמצאים, הוא לא נדין לאיסי נה, כוי הם, עשו פי פי נה, כוי, אמר נמצא יקית, אז ישראל, מה הוא לדבוקה בהו, על הגיור בולן, איתי נגיע לי, אמר לה, טובתם בראש, רעתם לא תדרוש. נא, את אמר הודינגין, אפזינג בול גלין לנג, אשר גלין. כל הנוגע בהן, כאילו נוגע בבת עינו. כל היום לישראל צעת תומכה צנצור, ותין עמית צנג תומכה אותו תחנה, כאילו הייתי בבת. אמר לה, נא, איתי נגיגו, נא, צונג לנגע, דינא דהו גברה במאי.
אמר לי את ידון בוטייטס, בצוער או תחת קי אונג, אל עיני גובד. דאמר, מה, תהיה כסי מהבנין? כל המלעיק על דברי חכמים, כל יום לחכמים, הוא עושה תותנאה ניצנצו, ניצנצו, נידון בצוער או תחת, אל עיני גובד, נהיה כתיאת. תחת זה, תון ורין, מה בין פושעי ישראל לנביאי אומות העולם? ישראל צעת אלה, מי צוען סיפן, הוטו, נביאי אומות העולם, נמתין וי פילאה, עתים גאוכו, עתיק עקיקית נצנה לינתם. מי צוען סיפן, נמתן הו, צוי ואיסי ואי, עתי זו נו כיסן ואו ישראל תפת לא נאכל נעלי ואיצו. איסו פיפאו צו, הנה אלן גיגו זו לנה, גיגו את זו לנה, עתי זו נו, עתי זו נו בי ישראל תפת נדיר שיש. עתי רואה. טוב, תניה, תהיה לכיסי יתיס. אמר רבי אלעזר, בואו נראה כמה גדול כוחה של בושה. רבי אלעזר, אני תהיה תושם פה, חומחנה תהיה סת. הום אין להו, הום ואווין. זום נקית יצנה חושי איתם. דינה דה ההוא גברה, סליחה, בואו, שהרי סייע הקדוש ברוך הוא את בעל קמצא. בעל קמצא עצו, אגה צייה, אגה איך הנעצו, פתינון, כפן פיה היא עד שתלבולה. והחליף את ביתו. הייתי יצאו, היינו סעושין היא. ושרף את היכלו, אין תינג יום, אמון תינג ליום, אגו עבר מכאן. זום נעכו דנדן, זו נעלית דנדן. אבן פה, קצו פחות תיתה, זו חד נלו, מנית סומני לנגה המנגהם בו, אום דהינת, אז דו, חד לנגה צו פתיתה. זו. שמגי, אתה אומרים, בעזרת השם, נגע, אביא אותה, לא עולה. טוב, צהלתי, צהלתי, ואין סי, בואו, סי, זו צהל, סי, טיבי, נה, בעזרת השם. התרגולה, והתרגולה חריף טור מלכה, אין זו עשית האוצר. לנגפה מולצו, הפי לעצר זה, אין, עשית היית, איץ. אין די, ביטור, אמנה זה כעצר. דהבו נהיגי, כי הבו מפקי חטטה וחלטה. פייסא יאי, זיני אומתים לצטי חועצו, כתור מלכה כתי חועצו, פי נבול ואי, זיני אומתים לה, כאל, עצלתו, הפי אנצו, אילו זיהו היית. צעצלתו אפי בנהין, הייתה נסתה אין פונגו ונטי וצענה בו עלו היית. מפקי כמי הוא תרנגולה ותרנגולה. כלומר, פרו ורבו ותרנגולים, צי בנבז. נה, יום אחד, ניחד נהי, הווה כחליב קודנה, דרומי, שקלינו מנהו, ניחד נהי, רום תספרי חלו ועלו נטי. נה, רום ועלו פנהי, אמר ועבור תעבור היית. נפלו עליהו מכונו, פתיתאי, שפה יצא הנאה, נקילה את עצו. נקילה, מרדו ביהודאי, שאל צעתם ננחו, פתי, לנקפה נן, ננונסון תעווה את איתאי. עתה עליי הוא, נקה פתדות עצו, לנקפה היום. הווה בהו ההוא בגדורו, מה? דהווה קפיץ מילה וקטיל בהו. אלה, הוא נקה פתדות פנה היא, עלה עובה, היא שפה יחד, השפה יחד, השפה יחד, השפה יחד, השפה יחד, אמין היא בהי בר דרומה, למה היא עצוב לה, חווי צום היא מלחת, מלחת קילומטר אחד, תנגזר לו תראה את זה, תנגזר לו, תנגזר לו, 900 זר המיינה, היזד צו חווי צום היה צום זו היית, לומדון מה היית היה, פיום, מסנגה, געשי דין, היפוי פעת היום, פיקה תותי, סיל קלנה, אני בואו תיוצא לה, סיל זה נעצום חוב תהיו, תהיה לקום סנג, מסנג תו עמי הו, תצנע נחת דיפם, נה, אין, אי פי, לישראל תהיה דניון זה ענזת צום ההין, תנצום פה מעצום, אי פי הילה, תון, פי אסי אי, שקלי קיסר לתאגי, ועוד צווי ערה, פי אבו עלי, אמה הין, סיפה יוחד, תחפי, תחפי, כאי מן אבו, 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 זו תעלו, זו סיפה הין. עצי נאי קיסר, לנפה זו, פי אבו עלי, על הלוחו תולין, כאי שאין, תאו נאמן פי, תשפה אי, תעלו, זה מעניין. ובונה די על מה כולה, לי שצון פומפי, לנפת הם, נשאין פה, איניך לך, נלונדי למהילה, לה תמסרי להו גברה. שציפה נויין, נאי פילות היברוין, לדידי מלכותי בידי אחד גברה, להם גם היטי פי מהם חד חונאי כפילות די אותם, אי תהיה בתחיל. אקש לפומה דבר דרומה, שפה לנפתיתי, בא דרומה היום חווה, כצפנאי כפל הוטאי את.
הטיל ואמר אל תנשא יצואין, הלא אתה אלוהים, בתן נג מעצו בתן נהי אלוהם, זה נחתנו נדע על ההודעה היטאי, ולא תצא אלוהים בצבעותינו. צולה נגין, כעשה פייחות נגיל הנפית פה, ואתיית. עדו זה סעם בום סעם כמה, כונה כאלה דעות. אלא איגי אלא היא אלה, פייסה, דוד נמי אמר האחי, אגי פלו נצילה איתה, צועה היא אתית. זה סעם פסוק כסי פעצו. خايت تي سام پاسوك سام ايتي تهيلي ما ايتي پاسوك جو دفي لن پانو نسيت چولا اي بيجو سي بولا جو كي پالنا هتي اكسيمو داويت اتموهاي كا ماتمي دفي لن پان اسا ياتو هتي اسا هي لون كويسن ما غاسه تي اسا ايتو هالو اتا الهيم پتين نن پتين ني لوهم ايتي دا ناي دال ها هتام ايتي دا نا كي سي پاي هو ني پن پيرو تا ماتي هي هتي ايتس پان اسا ياوان با جو ما اسا ياوان جو پتين نن پتين ني لوهم ني دال ها وهي تاي nang beya gal ka zo pe u heti he thim wam ka se pe nang pen nang pan pina ngai ta po yeti ati he ati a zo athu chang phakat intention za chum chum he sa a live the vet ki se zo ma mi hat pa zo pite tai tai la ga lut le a ta drog na smete a ta drog na gulong in sta me de ka ke de ka se ve nach naf she atu in ati tai yeti na הזימנה אסווקינו שווקינו ועזל הזדקו תשפן ההין פתיניצן גאה כעתה סליחה ואתרח כשלי ניסה פתיניצן עדי הקדה תלפה תלכיד הרי בו על פי ההילה לנגפן עשה יצו תות דין מונהין דעל התן קטט לנגמצו שווקינו ועזל עדה על הנצי איתי הזדקו ואכלו שתו והדליקו סרגי אגב פה דוגו נו הילה גל הכון ההי הלוהן אה לנגפה לנגפה נהי דל התאי לנגפה צוגן גזון הנהי תאי אין סמו תאצו אה צאולו היא אין נוי שיו בו היא אין תתאי את היצו נה ספנין הנומסת כתאי את היצו הנומסנין מולי היצו מול חצו עקי אחד לנחן היצו עשה נה אני זרם חתה תאצו לנהון אהת פעלו צעקונה כמודו עצו rapan jing ka sai ba cha aka wa cham cham na um lo dan dan zuna la ga ho he pha nai lo he zu tab rafas in psa ye tlat mia alfa sli slife mihim zathum chem chem mihim sangthum sang zathum chem zam join mol lang khat asat tawin alang khana mon he nai pu vet ni thum le zan thum sung se se ya thau da ci zo ma yong la ga mo ne pa nai lo wei ta gi ma an ti to sim khat sai kena a sim ga ka to khop ye ta raf min yo me bar khil kya veraf khil kya bar tu via mera bi ho na bar khia have yit be ga be had de to to ase ho raf to raf te ho tum in pass you to to khom ve de khat ni אתה אוכל מבין פייסה יהיה אמרי איקה נשמיע עליה מילתא בכפר סחניה של מצרים לאמא אם זיו גם הנאום כפר סחניה תתיחו אותו צום צעם תצוניית חמתי את בתא אחד מן היועלה ובן חננתי נעשה את העץ מעשה בארוס וארוסתו תלסו הנאומים ארוס תו ארוסתו צוי חצוב חמתי לה אפוי מולם הוא זו עשה איתי, לא? אפוי מולם תוהר בונה, אפוי מולם עשו כהנתן הן לה. אתם פלטו כסי הול, למפן זו שי עשה, זו כדי הנתן. פאנו מנן לבונה, עשה איתי הוא ינה. פאנ אין, אחד לא יודעו את הנתן. טוב, תהיה. כי אתם פרסית הון להייתה תלחד נסו אומה את זה. רב יהודה אמר, רב דון דסיר עשה, זו אישה ושירה בניה. עטויה לקאמי לקאמי לקיסר, קיסר מה היה עצון? אתם פרסית להייתה עצוינתין. קיסר מסנגה עצון,
נו תו אצפה סגי הו שזו הן פוילו נתי תעבד נו תו אצפה סגי הו הכן חנה היתי יומין צו הכן נינה מרים היתי יומין נה טוב אי פילה עתיו עתיו לקמה לקמה דקסר אין פוילו תאו שזו מסנגה שייבן מרצון אם רילה פלח לעבודה זרה סבור מבין להם מילים זה אם תו מסנגה הוא קון תעבד תיבד עתי עתי אמר לאו כתוב בתורה צפן אבון יושב ואנוכי תורה כשי צולה אנוכי כאי מהפקאי בתיין זה כאי מהכאי תצולה בעולם אדם כאו מהכא קונדי ואפוקה וקטלוע אמא ספן פן פעילות דבר אמא ספן פן כאו מהצו נבוא חוב דהת עתי לה איתי זאת און פן עצו אמא עצו עתה תעבד עתו יאללה אידך לכמה לקיסר אני נפס פן פריקית תעבד אני נפן פוין, אמר לי, פלח לעבודה זרה. עבודה זרה, מה סנגן בו חומי נתיתה, אני נפק חומה. אמר לי, הוא כתלו, תורה נושא יצולה, לא יהיה לו אחלך אלוהים אחרים על פניי, כמה שרה פתחין דן אני, לא יודע, יתי שולה. אבקוע, וכתלו. הקיידו, אובין, אתה כתאווה, תשום היום. עתיו לידה, חבן פן, קיידו, עוקד, ונאמר לי, פלח לעבודה זרה, מידים סימפטום עשרה עם קוני נתיתה. אמר לי, הוא כתלו בתורה, זובח לאלוהים יחרם. ידי כסי אלוהם, בתיין דנקו המאמילים תלתו הנטועצו, הנטועצו, אז בואו כתצמת דנקו כתי אלוהם, אז הוא בקור לא דנקו היא עדיתה. הקיידו, אובין תתקטאו את זה מהם. עתו ילעידה רבן פן קיידו, כתאווי אמר לי, פלח לעבודה זרה מילים סינטו מסוין קונין. אמר לי, הוא כתוב בתורה, לא תשתחווה לאל אחר, לא, תורה כשנצלה בתיין מילים, בתיין דנקו, מסגמר מה לקור לא דנקו כתי יהי. אל כקור לא דנקו. הקיידו, ואין תגיד תאווה. התויה לעידך אמר לה, פלח לעבודה זרה אמר לה, כתוב בתורה שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ותן צוחת זה בו, היא כתיקקו, לא יודעת, כתאי זמנו. אבל פעם קיידו, כתאו. אבל בת בייסה, יאי. נלו, סורן הכו, ידע צדיו, פתיין בו צו, שהשם בו זו פתיין, היא כתיצו. על הדובה, קי כתאו צו. אבנה, איתי צו אבנה, צו אנ קיידו, אפי עובי צו. אתה אבא נפה אנ קייד אולי איתו לאי דח אמולה פלח לעבודה זרה מילים שמצאו מסן קולין תן נדון בו תן כתוב בתורה את השם האמרת והשם האמירך היום פתינתו נניחוין נראו עצו נפודנו נפודנו הינתו נניחו נפודנו ويا قط اكيد قد ني تاوي باتين كي هو هي نمادين نم اما نم نم ده نادين اي لا لو هي تاوي قال مش بان القدس بالخو شين انو معاويرين تو بين الخير مليم سيم تو دان كما كي بي لو دي هي تي انا كده مو هي تاي وافو مش بان لنا شين معاوير اتانو بيوم اخر اما زون كي هو كما نم دان تو كي هي تا لو دي هي تي هي تاي نا اساي تاي سا هي تاي يا تو اما لكيسار كيسار بان بي اس اي אש די גושפנה וגח כן ושיקלי פיה בולי כי הכי למהו קבל עלי הרמנה דמלכה אמר לי חבל עלי החיצה אתו ההדיו זאתו הפאהי אני אופן פאהי עצו עצה איתו עצו כאן כאידו הפאהי נם כומיזל חינגת היומה כומני להקה בו של נלה עצו יתים ון, כמני להקה בו הנה להיית את הבן קמצן עוזר להדו הייתה עצו. פייסא, אמר לי כיסא אין תייסא הייתה עצו. עשו תירתין בולטה, קולי, עצפק ניו פן פאבו כבאת עצו, קולי נחו פוי. אשת ידי לך גוש פנדה, נא, כסיל, כסיל היקה ככה היקה ליל הדין, וגחין, וסיקלי, אדר נבוא לו, נקון, נבוא חוב לו דין, יתצו נגע עלה מימיידין, נגע קולה, נגע עלה מימיידין, כי יש ידי להם רואו, קבל אלה ורמה במלכה. לאן פאט שיי אנו נתי בוטי נמאי מדינגן בולין לא לאן פאט מסנגתי אמר לי קומסקום נילקה את פאמפן אתי לאן בולית פייסיי חבל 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 הלך קיסר נא מן לא ני בוילה נא פאי קיסר חבל חבל הלך קיסר קום ני צפנג אל כבוד עצמך כך אל כבוד הקדוש ברוך הוא על אחד כמה וכמה נן מה כזעבול נדין עבוד היצנגיה פנלה אהילה פתן כזעבול נדין כאל תנגי מטיפ אית ליצ יתי אורם היצנגיה אינסו החינוך הפי אוהי תדם עיסה מומו לבן קום ני צפנגן צועצו סייטי ליצ יתי אורם איך עולה קום ני צפנגן פיום בי בי שק בו שק תצום לא דן צנע יתי אורם אבן ולבן אבקו הלמי קטלה
아차이 난 다딩인 다딩인 거의 다음에 있어 마요. 아무가 레오임에 저이 나서 반티나세. 이하부아 니발 니발에 에샥낙 에나슈케 불카 불타. 카차파히 나 탐성민 가 카촵 노메티에티. 아무가 로 카차파 아코페인 카차파 레후 비물아 아브라함아 비헴 נפאו אברהם קומן צילנגה סייבן. אתה עקדת למזבח אחד, נגמה נצפה שיבואו מהצמנתו דוין, ואני עקדתי שבעה משבחות. כמן ון, קצאתי, עשגי ובין, נה, מהצמנה, כתוב דוית. נתין תאית. אף היא עלתה לגג, צוין אמה היום, גגה, אינצונה הקלטובין, הקיצון לן, הקיטן לן, תתאית. הדי הוצאו, הרב חיים שמולבץ נפייס היי. אברהם אבינו אתם היום תועצו. כי לא הוצאו עונה. אברהם אבינו נגן חד בו כן סגי. אתם הם, אתם הם. אברהם אבינו נגע קונה כזה והתי נהי. התי מבם. צעת יצא נפידו מה הייתי צו. הצתה בת קול ואמרה, צוין, צוגע קונין אונגין. הם הבנים, שמחה. צפעתי הו, ענו צו, כפעדי נהי. תהילי מה קונה פסוק חד והי. תואר נו זה עשיין נהייץ. רבי יהושע בן לוי אמר, רבי יהושע בן לוי נפייס היי. זו מילה שנבנה בשמיני, צהי בהי. יום שמיני, את נסנגד ניעצי, פטנדינג טו איק פיפאו צוי היית. רבי שמעון בן לקיש אמר, רבי שמעון בן לקיש נפייס היי. אלו תלמידי חכמים, אלו תהייתו הכסי פצו, תלמידי חכמים הוי בעובד. נפייה, בצום צנג תואר כסי היי, סמבון סומלילי, אבולנג הכסי תנתנה, סמבון סומלילי, פייס היי, סוניל הומין נגמה זרן, כהין חוק, נתו עודו אותה וכתי. נא, כוי הוצום צנג תואר כסי היי, ני, צפנג, ניגד, נומלין פן פן נלאי אחד, אופרשן כיבוליינג, עצי, כתן חפי, אמה עושה אינה, אהיה, תזרבי, יושע בן לוי נמוזויה. יש לכיס נמוזויה פי היי, לא, אמה הוצו, תורה זילהו, עשה אינה, אהיה. אבולה, תורה זילהו, צודי, אמה רבה, כל מילה נכסה איני שנפשי, סליחה, כן, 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 אלו תלמידי חכמים שמראים הלכות שחיטה בעצמן, אז אמה הוי יהי, תלמידי חכמים הו, עצומו והלכות שחיטה כפנו, איתידענה, גנצת הלנה, עצומו והכפנו, אבולה, אמה רבה, רבה, אני תיישם אבא, כל מילה נכסה איני שבנפשי, בא משחיטה דבר, בא משחיטה, פייסי, רב רב אני אעשה בנעצו שחיטה בולטינג לה אמה לה אמה עצונה יפה תלדן חתו טוב בסדר צי על הלכה למלות רב נחמן בר יצחק אמר אלו תלמידי חכמים, רב נחמן בר יצחק דומזויה, תלמידי חכמים הוא עושה עיניי בובד יצו, שממיתין עצמן על דברי תורה, תורתו כתן הוא עושה עיניי יצו. כדי רבי שמעון בן לקיש, דאמר רבי שמעון בן לקיש, אין דברי תורה במתקיימים אלא במי שממית עצמו עליהם. איתי יש להם הבנה, תלמידי חכמים הוא תורה זיל הוצו, אמר הולה אמר הו, תורתו כתן הוא היבד יצו. סוין 15 נלור, נה, נכה. טוב. הדיו צו אמישלת איל דנו לה תתאותה אמיל הוי דן אהה נאו אתין תו דנו צו איצן גאלינם היציון לייטה אצו ציון לייטה תיל סו חנאו מייט אמר אף יהודה אמר רב רב יהודה, אין תנסה רב מנה, מעשה בבנו וביתו של רבן ישמעאל בן אלישע, שנשבו לשני אדונים, רבי שמעון בן אלישע, רבי ישמעאל בן אלישע, צנו חתו, צפה חננת, אני הונה, רומתי חצי עצומצ'ין, נקיצו הונת, לימים נזדבקו שניהם במקום אחד, שתהני, למקה הייתי, הייתי סיידם, אני הייתי יצאו, אהום כשתו הונתה הייתי יצאו, זה אומר, יש לי עבד שאין כי יפיין בכל העולם. חד כנאין, כן, סוח חד כנאין, מייל הוי דן לי שצורה מהברה, מייל הוי נמולה, הוא יתה איתי את זה.
וזה אומר, יש לי שפחה שאין בכל העולם כולו כיופיה. אמא אתה ברא מאלוהים מונדג אנו מותה על הודים, כן יחסו סונו מאחד, כאן יהיה תהיה. פעצולה, בוא ונשיאם זה לזה, כי ציין סעטתי זמני. ולחלק בהיוולדות, סטינג לה, צען נטינג לה, איני כהום תתי. תסיים. טוב, נחלק בהיוולדות, סליחה. הכניסום לחדר, אני הונין, רום חנקם חום גל הונין, אני אומר לך נקם חום הנים, זה ישב בקרן זווית זה, וזה הוא ישב בקרן זווית, תים לה, נראה, הית. אחת נוצו הפנגלן חנאומין, אחת נוצו חד פאפן חנאומין, אחת נראה, תראה, צד פויט. זה אומר, אני כהן בין כהנים, כהנים כהי, כהן כהי אין, כהן לין, תעתה חוצילה כהי אין. כן, אישה שפחה, כן, איתי דענה, נומי סור, נומי חלקיצה, אין בית היתם, אין תהי פויט. זאת אומרת, אמרנו נפיין זה, אני כהנת בת כהנים גדולים, כהן צנוע היא אתית. כהן צנוע היא כהן, כהנים לי, תעתעו צנוע כהן. אין אשר לעבד, איזה סוח, אתה רואה כצנדים, אני תהיפוי. ובחור כל הלילה, אני יוהן צנזן, חוק, אין קאטר, הוא נתית. כיוון שעלה עמוד השכר, זה ככה, הוא והפנין, הכירו זה את זה, כיוון תוהן לסופי, אני יוהן הייתה עצור. ונפלו זה על זה על זה, וגאו בבחייה עד שיצא נשמתן. צפנין זן חובה, כן, סליחה, הכל תוהנין, הכמונין, הכמון תאיתי זה, ועליהם כונן ירמיה, אמה ניתום צמתו, אז ירמיה תהם גאווין. איך עליך בו בו חד צם שם, נעשו צוסוי את עצמם. היצור זה נהי כאיקה כמין, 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 תוי בנין עלור זן תאיתי, שיסטני, כרה, אמה נתקע, תו תעשה לי את זה. נהי תהם, זה נם. געצה עם העלים כתה עולה. לנחו לגנאי היה. אמר ריש לקיש, ריש לקיש נתין עשה. מעשה באישה אחת, נומי אחד, צ'ונג צ'ונג תוכן נומי, וצפנת בת פניאל שמה, אמר היא צפנת בת פניאל היא את זמין היא. צפנת, בורת אמין צפנת כסהי, שהכל צפין ביופי, מי עושין, אמי אלוהי נפה, וצייתה היא את זה, אמי אלוהי דנן זה, זה אמלו היא את זה. בת פניאל, בורה בת פניאל כתהי. אז יצאו, אפצו, כהן גדול הנהין, תינצונו הפני, נה לפנינים, לפני, עשונו פענה תלכין בולזינג נהיה את זה. שנעלל בת שם בה שבאי כל הלילה. אהדי, זו פתית היה מהי, אמרנו ואיתה, זו רום תן, נשאי בנו בעצו, נה לה, כי כאן מנסו, כאילו את הרום גם אמרנו ואיתה, אז מהי, מי חד, נעלו נה, זן חובה, כי אין אשו שאת, יש עושה נוצו. אשו עושה נה, אשו עושה את זו בן עזיזין, כאין, von thosa giya von pin acha ma ka sai ta cha ka le ta lo ta von thosa giya von pin bazara zo din ka ido ta a he le bazara hin pe mu tai mi hoi mo ta kha rong ta ye de zo aman izan mana na zo am ti ke na am le ve sam sen ti zo ma pen ta kha la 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 nang ta bang ta cha de ki cha nan cha lo ye le sai da ta me le ngai lo pha na he to ki cha in ka ta cha ta cha a cha do a avon tho kha su pi tho ni tho gu chan na su do ye ta ye אסו דאהי לה אתו סגי נפאצ אמאלה אמאל אקי בוטל טייט אקי בוטלין טולין אקי לי טייט יצ פיאס יא אמאל לפנה אפתי לסייטא ריבונו של עולם ועל הלילן פא אם עלינו לא חסת קצומה חותו לנה לא באהי לה אי קדושת שמיך על מן תנזל בין חותו נתנה מן תל תנזל בין חותו נתנה תצומו בין נאבין למה לא תחוז בולה נחותו לנה לא הלתי יצ yama chung chang to dolin ni me atem gawin tin ase ya tizim ya bungup chang som yir guma o kachan kami te ho chanu po khawdi pon ki khuin lang vut la in kili izeng tan nang da chapa khat se boarding ze in e pul do zeng tan ti ama chung chang thua ki sei he had yo cho yo sha kun a ja pi mo ve sim khad on la phat on ne ta hi wa na cho yo si sei vet va le sha cha te ilo pi dan dan ve galu na im su va yong zon ding lampang alo ala kida om til hoa yo sa khona chan ya jo pe pam pet vai chu he thim wa hi cha ko na je hon ila adio zil do nai nei dio zil do nai nei wa isa kha se sei ke la lang le zil do nai nei dio i thien thona pai po do dio ana wa e tera nei lo ki dio sa ding ina chu zeng zon e ke a avrekh bon ki nai lo ke khu ba cha dik bon ki nai lo ka fan ka kosher sa nai ngai poi alo wa le ke ma level dang ka khan te nai ngai nai ngai poi thilem ka bwa pat ngai poi judaism kha chanua ta ki von ding dan ki von ngai poi ti lo hil di hai he ti bola ai choi a mi sel te ba ka thing thau ding um ta lo hai cha tin lang e bo vin te sai do yo siu chu ki ma la ko nai zil do yo siu chu tin lang e bo vin ten
诶，西邦话，段段西努，有咩听不到那西邦啊？从不听，阿明听定早变，那嘞，因好多云顶，因阿嘞金宝梅沙亚做梅沙亚因做皮云顶 temple， 因同做皮云顶，伊咪打话 temple， 红旗啥都摆因木听话，噶嘞多啦，我咪是摆好很冷，诶，多啦只好用嘞不听因，哈那嘞，诶，云顶那嘞同听安皮话，搞做那伊木话，西邦话，伊咪打话 temple， 红旗同做见那摆木来顶听来不听。